שלום לכם חבר'ה, מה נשמע? אני היום יהפוך לאגדה בליגת העל, מליגה לאומית עד ליגת העל ומעלה. אני מעדיף שאם אני עושה קריירה של שחקן ואני לא באולטימטים, אז אני מעדיף לשחק בפרוץ, בליגה הישראלית, בכיף, הרגשה ישראלית, בדיוק כמו שאני אוהב. אז אני עכשיו פותח שחקן אגדה וכל ההתפתחויות יהיו בסרטונים בערוץ שלי, ואם אתם יכולים תתנו סאב אני אעריך את זה מאוד. אני אפתח שחקן, עכשיו אני אראה איך אני פותח אותו, ואני אחזור לשידור רק כשאנחנו כבר מתחילים משחק. אני אישית לא אוהב שרואים ככה כי השחקן לא מתפקד כמו שצריך, ממש מגעיל. אז אני מעדיף לעשות את זה רגיל ככה. Without further ado, we're off to the stadium. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith. Hi there everybody, I'm Martin Tyler. Alan Smith is with me as usual, delighted to say. Saudi Pro League action, Alan, today. Yeah, a little bit different, Martin. Don't know all the players in this league, but it'll be interesting to see the standard. התקפה מתפרצת שסוג של אני יזמתי, אבל הכדור מתייבש. התקפה, עכשיו אני עם הכדור מנסה למצוא מידע לביתה בועט, והכדור הזה נכנס. הכדור הזה נכנס, גול ראשון שלי, שער פורה, אין פתיחה יותר טובה מזה. איזה יופי, שלום, חזרתם אלינו אחרי המשחק שהיה, שמול ראשון לציון, אבל המצלמה הפסיקה לעבוד, קרה לה איזה סוג של בעיה, והמשחק לא היה כל כך מעניין. אולי רק עוד התקפה אחת שהכנסתי גול, שחטפתי כדור יפה דווקא והכנסתי עוד גול, והציון שלי היה 9.10 שזה לדעתי ציון מצוין. ואני אמשיך עכשיו לעשות את העוד משחק, בפעם המצלמה תעבוד הכל ותראו את כל המצבים, וגם אני משחק גם פרו-קלאבס לכם מי שיודע את זה, וזה המשחק במקורי שלי כי פה אין יותר. Welcome to EA Sports live coverage of the Saudi Professional League. So let's go straight to the ground. Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan. אוקיי, התקפה מתפרצת, אחי, יוזמה שלי, והנה ההזדמנות, ואני בועט ואני כובש! עוד גול שלי, איזה דווקא חלונית של הקריירה, אני לא מאמין. אחרי פעולות שאני עשיתי, איזה גול יפה. וואי, אני עם הכדור עוד התקפה מתפרצת. עכשיו הנה ההזדמנות ואני בועט, והנה עוד גול. איזה יופי, אני לא מאמין, זה קורה, זה פשוט קורה. איזה יופי. איזה פתיחה חלומית, במיוחד ברמה פרופשיונל, שזה לא קל, אני מצליח להסתדר, שזה לא משהו. עוד הזדמנות שלי ואני בועט וזה נכנס! עוד גול! אני לא מאמין מה קורה כאן! עוד גול! זה לא יאמן! 3-0! איזה יופי! סרט אליט פשוט מתפשט. לפני שנהיה קשה, יש את רק ההתחלה ולכן שיתקן לי קשה. עכשיו אני אקבל עוד הזדמנות וכמעט עוד גול. אוקיי, והנה אתה איזה כדור אני מקבל, איזה יופי! והנה הרביעי! לא גול, ניסיתי לעשות גול. מקבל כרטיס צהוב, אני אפילו לא יודע למה. בוא נראה מה אשמה, ללתי בכלל. התקפה מתפרצת, עכשיו שאני יוזם אני לא מחפש מישהו למסור לו, ואם יהיה לי גם אסיסט אני מוסר, והשחקן פשוט מבטיח שפתקר 54, אם אני צריך לעשות את הרביעי, איזה יופי, איזה יופי, אבל
Cohen. And he's got the ball well to set his team on the front foot by intercepting. אוקיי, התקפה מתפרצת, שאני מסרתי את זה, והאם הוא יכניס ואלי גם עשית, זה בישול, והוא מחטיא את זה, אני לא מאמין. No, not bad, but under the circumstances for a player at this level, you would hope that he can work the keeper there. Substitutions to come from both camps. Not easy to get the ball like this in midfield. You need to play with a bright mind, and he's done that, this player. That wasn't a good tackle. צריך להיות עבירה, השחקן שלי, לא יודע פה צריך, התקפה מתפרצת. Gets his foot in there. תודה לכם שצפיתם בסרטון שלי, אני ממשיך להעלות סרטונים, בבקשה תעשו סאב למטה, זהו בעיקרון, אני אעלה עוד סרטונים, ותודה שצפיתם. I wanna get hyper.